שלום לכם וברוכים הבאים לפרק הראשון שלנו של השריפות. שריפת ביאליק. שורפים את קריית ביאליק. קריית ים. וואי, יש יותר ענק ממה שאתם רואים את האמת. ויותר חם. ויותר קטלני. מה, את קופצת מעל זה, קרינה? נראה לך, אתה קופץ. בחיים לא. זה קרינה מתוקה. כבר הדלקנו. חבר'ה, זה אנחנו וזה. שפעם היה אצלנו כל מיני דברים. סרטים, של כל מיני רובים ודברים כאלה. ליאור, ביום שבת הבא, ביום שני, אנחנו נעשה סקר מצד 10 הרובים האהובים ביותר עלינו. שזה כל הרובים. Call of Duty! ששיחקנו, כמו פפר שסקר, מה עוד שיחקנו? טטה? סנייפר, דניאל. נו כן. קרינה זרקה. וואי, בצד הזה אין אש, בצד הזה יש הרבה. אבל איזה חם זה. אתה יודע למה בגלל ואמרת, האוויר לא צריך לבוא, למה? דניאל, אל תוציא טרבה. איפה? וואי, תסתכל על שריפה שלנו. צלמו אותה ליוטיוב, תביאו בלי עוד לייקים. תביאו לנו לייקים, אנחנו שורפים. הנה זה אילן, שם, איפשהו. אילן בחלון. אילן בחלון, הבילון, והחברננון. אוקיי, ובמיוחד. אילן זה מי שהזמנו. ובמיוחד ביום שבת הבא אנחנו נעשה הם הבינו. סרט עם דוד שלי שהוא גיימר גדול. יותר גדול מיליון. כן. יותר גדול ממני? או יותר גדול אני. לא, אם נלזה הפעם. Нет. Нельзя им пока что выходить. רגע, צריך קצת פלוטים, זה יעזור. סתום, זה רק יפריע. לא? פלוט זה טוב. פלוט זה כמו גז. הוא אידיוט הדג. מה? טוב. כאן זה הפתיח שלנו, כאן זה העץ האהוב עלינו, אם בכלל רואים אותו. חבל לי יכול לבנות ככה. משהו, איזה שעה עכשיו? מה שעה? איפה לי? 20 ומשהו. 20, דניאל, היה שם, דניאל תשמע. там было 20 ובדקות היה 18, אז עברו עוד כמה דקות. יש מדורה, יום הולדתי נגע. מה זה, לא שורפים את הקרטון? ירושלים של זהב, בקיצור להתראות.